אלה שמשאירים הרבה ברגן במשרד. השינשינים זה אלה שתמיד מתקשרים רק כשהם צריכים משהו. הם אלו שלא עשו כלום בי"ב. והם אלו שמתחננים לקבל זכויות של תיכוניסטים, למרות שכל פעם שמבקשים להם להשתתף במשהו של תיכוניסטים. הנה, בשבילי זה איזה משהו כזה שתמיד רעב, יש לו איזה חור שחור בבטן, שתמיד אני רוצה לאכול ולמלא את זה, ולוקח איתו הביתה עוד אוכל, כי אם אי פעם הוא יהיה רעב. זה כזה חוויית השינשינים שלי. למרות כל הקשיים, את הטוב אני זוכר. אם אני בבלבלה מיד אני אומר, אני יודע שהכל יסתדר. היו זמנים קשים, בסוף הכל עובר. הכל מה שלא יגיע נקבר. נפול על הרגליים כמו מטר. אני יודע שהכל ישתפר. היו זמנים טובים, יהיו טובים יותר. ועוד רגע הכל יתחבר. כן, ככה זה בסוף הכל עובר. אז שינשינים בשבילי זה שמחת חיים ודרייב של עשייה. עמוד התווך של התנועה. אתם חבר'ה אדירים ומגניבים, היה מצחיק איתכם. אני חושב שאתם הכוח המניע שלנו, שאתם לוקחים את הדברים ונותנים להם רוח חיה. השינשינים הם די הכל, הם הכוח המניע של כמעט כל דבר בתנועה, הם ההתגשמות של מה שאנחנו רוצים שהחניכים שלנו יגדלו להיות. זה אנשים שפתאום קולטים מדי פעם שהם בחרו לעשות את השנה הזאת לגמרי בהתנדבות. אתם אהבה והשראה, מלא מוטיבציה ואני חולה עליכם. אז אני מאחלת לכם שתצליחו לקחת את הדברים שהפנמתם ולמדתם השנה ולהפוך אותם לחלק ממי שאתם. כיף להכיר אתכם השנה, אתם מהממים, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך. באמת זו הייתה שנה מדהימה של עשייה ותחושות של התקדמות והרבה אהבה. הייתה לנו שנה מדהימה ביחד. אוהבת אתכם ומאחלת לכל אחד ואחד מכם הצלחה ענקית במימוש עצמי. אני מאחל לכם שתיקחו את השנה הזאת למקום שלמדתם ממנו, שלקחתם ממנו את התחושה הזאת שאפשר לשנות בחיים האלה. אז בעיקר באמת שתמשיכו להיות אתם המיוחדים והמיוחדות, שתיקחו את כל מה שחוויתם ולמדתם והכרתם ופגשתם והחברויות המטורפות שיש לכם ותיקחו את זה הלאה, לא משנה לאן. אני מאחלת לכם המון בהצלחה בהמשך. אתם יוצאים לדרך חדשה, כל אחד למקומו ולדרכו, אז באמת ככה שיהיה הרבה בהצלחה ויעבור בקלות הגיוס וכל אחד ככה הגרעין מי שהולך באמת שיעבור בצורה הטובה והחלקה ביותר. אז אני רוצה לאחל לכם שהערכים של נועם ושל התנועה המסורתית ושל היהדות המסורתית, ערכים של יהדות פתוחה ושל פלורליסטית וחיבור למסורת, חיבור עמוק לאיפה באתם ולאן אתם הולכים מאיפה שבאתם. וואו, מה מאחלים לכם. קודם כל שתגשימו את עצמכם, אבל לא במובן הדביק והמגעיל של זה, אלא באמת, שכל אחד מכם ממש ימצא את הדרך שלו ואת מה שנכון לו ואת מה שמגדיר אותו ומוביל אותו. זה לוקח זמן, אבל זה קורה. אנחנו מאחלים לכם מלא בהצלחה לאן שלא תלכו, גם אלה שממשיכים בנחל וגם אלה שלא. ושיהיה לכם שירות משמעותי בכל מקום שתהיו. מאחל לכם שתקחו את הכלים שקיבלתם בנועם, תהיו אקטיביסטים ותשנו את העולם. Yesterday burn and go it in a fire,
and I